سفر صحيح جمر عمود بلت ركبة مساعد מעזרת השם מתכוננים בלי נדר שלקראת ראש השנה נבוא כבר עם סיום של פרק א' בעזרת השם יש לנו בדף בעוד 10 דפים בערך דף י' יש לנו סוגיות של תומה וטהרה סוגיות של רבי יוחנן סגן הכהנים אבל אם לומדי דף היומי הצליחו לעבור על הגשר והם בשעה מספיקים דף אז אין שום סיכוי שאנחנו לא נספיק אנחנו בעזרת השם גם כן נספיק טוב, אומרת הגמרא ובאורייתא מי לא כתיב תמה שבע שורות מלמעלה ג' עמוד ב' שבע שורות מלמעלה שואלת הגמרא ובאורייתא מי לא כתיב תמה הגמרא אמרה שהסיבה שהתנא כתב אור לארבעה עשר בודקין את החמץ למה הוא אמר אור הוא התכוון הרי לליל ארבעה עשר אז למה הוא נקט אור כדי ללמד של אדם צריך לדבר בלשון נקייה אדם מדבר בלשון יפה אפילו שלהגיד לילה זה לא נקרא מילה גסה אבל אף על פי כן אתה יכול לדבר במילה יפה יותר, אז שידבר אדם בלשון נקייה. והגמרא אומרת את זה ממה שהתורה כתבה מן הבהמה הטהורה ומן הבהמה אשר איננה טהורה. במקום שהתורה תגיד מן הבהמה הטהורה ומן הבהמה הטמאה, התורה אמרה מן הבהמה הטהורה ומן הבהמה אשר איננה טהורה, העריכה. אז הגמרא כמו למדנו, שהרי העיקם הכתוב, 8 אותיות, 9 אותיות, 16 אותיות, ככה אז כמו למדנו. כמה פסוקים הגמרא הביאה, שהתורה העריכה בשביל לדבר בלשון נקייה. גם במדרש בפרשת אמור, רבי עקיבא איגר מציין את זה פה לעיין שם, אז המדרש אומר, תראה שכשהתורה אמרה את הסימנים של הגמל, הארנבת, השפן והחזיר, אז איך התורה פותחת? אלה הטמאים לך, אלה שהם אסור להם, שאי אפשר לאכול אותם. את הארנבת, כי מעלה גרה היא, ופרסה איננה מפריסה. אז היא לא אמרה שהיא לא מפריסה פרסה. היא מעלה גרה, הוא מתחיל בטוב. כן, כמו שאתה רוצה להעיר למישהו, אל תגיד לו, ישר אתה לא מבין כלום מהחיים שלך. לא, אתה מבין טוב. אבל תשמע, יש פה משהו שאני יכול לעזור. אם אתה בא, תשמע, אתה מבין טוב. אז אתה לא מאפס אותי. אם אתה ישר אומר, מה אתה שווה כלום מהחיים שלך? אני לא שווה, אתה לא שווה. אני לא שווה, אתה לא שווה. יש שווה, אז מלחמת עולם. אבל אם אתה רוצה באמת שהדברים יתקבלו, תגיד לו, תשמע, אתה מבין טוב. באמת, רואים שאתה עשית פה משהו טוב, אבל... בוא, תן לי, אני אעזור לך. זה כמו שבעירייה, המחלקות שם מסודרות. יש אחראי על מחלקת תרבות, יש אחראי על מחלקת הכבישים, הניקיון של הרחבות, יש אחראי על מחלקת חינוך, יש אחראי על מחלקת תאורה, מחלקת ביוב, מחלקת מים, מחלקת תברואה, כל אחד בתחום שלו. יבוא אדם יגיד, אני רוצה, אתה בתחום תברואה 100%. אני בתחום חינוך, אם אני לא מבין בתחום חינוך בגלל שאני בתברואה זה אומר שאני אפס, אני בתחום שלי טוב, לא לערבב. כל אחד עם הזה שלו. אבל נחזור לעניין, התורה אומרת בסימנים, כמו אצל החזיר, למה לא לאכול את החזיר? כי מפריס פרסה הוא, אבל והוא גרה לא יגר, הוא לא מעלה גרה. אבל התורה לא אמרה ישר את החזיר, כי הוא לא מעלה גרה, אפילו שהוא מפריס פרסה, לא. הפוך. החזיר, כי מפריס פרסה הוא, אבל והוא גרה לא יגר, לכן תמאו לכם. גם בשינוי הזה של גרה לא יגר, והוא גרה, נכון, קודם כל, גרה לא יגרה. נכון, גם לא אמר והוא לא יפריס פרסה, ופרסה לא יפריס אצל השפן. פרסה לא יפריס. לא אמר והוא לא יפריס פרסה. יש פרסה, אבל לא חתוכה, זה לא שסע. למה לא הביאו לראיה את הנהנת של קריאת שמע? מה? את העניין של קריאת שמע. ש...
שמה? יוצר אור ובורא את הכל. יוצר אור? גם שם החכמים רוצים להשתמש בלשון נקייה ולא בלשון נקייה. נו, דרוץ, מה אתה מתרץ לנו? אני לא מתרץ, אני חושב. מי למד מסכת ברכות? דבר. כולם לא למדו מסכת ברכות. מי יודע פסוק בישעיה? מה כתוב בפסוק? סניר. מה שאלת? יוצר אור, הוא רואה את הכל. ככה אתה רואה? זה שלום רואה את הכל. זה אור חושך. זה שלום רואה את הכל. רואה רק את הכל. יופי, כן. זה מה שאלה. למה לא נקטו בלשון רעה? קשיר? שואלת הגמרא, ובאורייתא מי לא כתיב תמה? וכי בתורה לא כתוב תמה? יש הרבה מקומות שכתוב תמה. אלא, אומרת הגמרא, כל איך דקי עדה דנין הוא משתעי בלשון נקייה. כל איך דנפישן מילה משתעי בלשון קצרה. כדאמר רבונה אמריו, ואמר אמר רבונה אמריו, משום רבי מאיר, לעולם משנה אדם לתלמידו דרך קצרה. זאת אומרת, אם התורה יכולה לכתוב בצורה שהיא לא תרבה הרבה, לא תרבה במילים, זה לא צריך לעקב הרבה אותיות, אז היא תכתוב את הלשון הנקייה. אבל אם זה להרבות יותר מדי במילים ובאותיות, אז בזה התורה כותבת את התמה. תכתוב כשצריך להרבות במילים. כמה להרבות? אנחנו יודעים שהתורה דורשת על איתור של אות אחת, התורה דורשת. אז נכון, פעם אחת, פעמיים, התורה הייתה צריכה ללמד אותנו שצריך לדבר בלשון נקייה. אז התורה כתבה, מן הבהמה הטהורה ומן הבהמה אשר איננה טהורה. זה התורה הייתה צריכה לכתוב. אבל אם התורה צריכה להרבות יותר מדי, אז בזה התורה כתבה כמו שצריך, אפילו אם בשביל זה היא תצטרך לכתוב תמאה. זה הגמרא אומרת. כל היכא דכי הדא דנין הוא, כי הדא דה הכוונה היא שזה שווה. אם היא תכתוב בלשון נקייה, טהור, או שהיא תכתוב תמא, זה שווה, זה אותם מספר אותיות, אז התורה תעדיף לכתוב טהור. אבל אם התורה תצטרך להרבות באותיות בשביל לעקם ולומר בלשון נקייה, ואם היא תכתוב בלשון קצרה, אז היא תכתוב בלשון תמה, אז עדיף לכתוב תמה ולא לכתוב טהור ולהאריך. למה? כי גם לקיצור יש מעלה. לעולם ישנה אדם לתלמידו דרך קצרה. אם הרב מלמד את התלמיד, כשאת החומר הוא מעריך לו, מעביר, מביא לו, כמו
שלושת רבעי ספר הקדמות, ורק הרבע האחרון זה התוכן. הוא כבר מבלבל, מה זה, כל כך הרבה הקדמות. דבר קצר לעניין. אז יש מעלה למה שהתורה תדבר בלשון קצרה. לעולם ישנה אדם לתלמידו דרך קצרה. אז נכון, שגם כאן אתה שואל מצוין. גם כאן התורה הייתה צריכה לכתוב בלשון קצרה, בדרך קצרה. אבל אם ככה, אז התורה לעולם לא הייתה מלמדת אותנו שצריך לדבר בלשון נקייה. זאת אומרת, פעם, פעמיים, התורה צריכה להגיד לנו שאמרות השם אמרות טהורות, שמה שהקדוש ברוך הוא מדבר זה אמרות טהורות, ולכן אדם צריך לדבר בלשון נקייה. זאת אומרת, אדם שהוא אין לו בעיה להאריך בלשון, אל תחסוך במילים, תוסיף עוד שתי מילים ותדבר בלשון נקייה, אז טוב, תדבר בלשון נקייה. התורה, שכל קוץ וקוץ, כל תג שבתורה אנחנו דורשים על תילי תילים של הלכות, אז שם התורה אמרה, שם הכלל הוא כזה, שאם אותו מספר אותיות נכתוב בלשון נקייה, אם זה ביותר, אז אנחנו נצטרך לכתוב בדרך קצרה, לכתוב בלשון קצרה, אפילו שבשביל זה נצטרך לכתוב תמה, או מות יומת, או דברים כאלו, אין מה לעשות, נכתוב. זה בתורה. אבל כשזה בא לדבר, בא להגיד לנו, אנחנו בני אדם, זה בן אדם, אין בעיה. תאריך כמה שאתה רוצה, תדבר רק בלשון יפה. אז למה מות יומת זה גם ערך? מעריכים במילה, כאילו... יש את המשמעות, העולם הזה, העולם הזה. נכון. לא, יכול להגיד, ימות. יכול לכתוב ככה, נכון. אז נו, מעריך במילה... יופי, שאלת טוב. יש, הגמרא אומרת במסכת מגילה, שכשעולים לספר תורה, בפרשת בחוקותיי, או בפרשת כי תבוא, בפרשת התוכחה, כמה קללות יש בפרשת בחוקותיי? 49. 49. ובפרשת בחוקותיי? צח. צח קללות. 98. כפול 2. 49 כפול 2 זה צח קללות. אז בפרשת התוכחה, כשעולים לקריאה הזאת, אז עולה אחד, הגמרא אומרת, לא מפסיקים בתוכחה. עולה אחד קורא הכל, בבת אחת. בפרשת בחוקותיי זה לא הרבה, זה ככה עמוד וקצת. עמוד אחד בספר תורה, אבל בפרשת כי תבוא זה שלושה עמודים. למה? שלושה עמודים בספר תורה. העולה צריך לשבת טוב לפני כן, שלא יתעייף בעמידה, שלא יקבל. זה הרבה הרבה בפרשת התוכחה. למה עולה אחד קורא הכל? למה לא פותחים את זה באמצע? אז אני אשחק יותר ככה. אומר משל למה הדבר דומה. היה אבא עשיר, שנולד לו בן, בן זקונים, לעת זקנתו נולד לו בן, האבא היה עשיר, אהב את הבן, פינק אותו, כל מה שהבן רצה, קיבל. לימים, היה הילד ככה משתובב, חזר לבית, חולה, קיבל איזה דלקת חמורה, האבא אמר, מה הבעיה? אני אזמין את כל הרופאים שיכול להיות. הלך, אזמין רופאים, רופא אחד מנסה לתת לו את האנטיביוטיקה שלו, הוא מקיא. מנסה לתת לו תרופה אחרת, הוא לא מוכן לשמוע, לא מוכן לבלוע, שום דבר. והבן חולה, והאבא לא יכול לראות את הבן חולה. תמום נחשוב יחד עם הבן, הוא לא מסוגל, מה אני אעשה? אבל הוא קרא לרופאים, והרופאים, אף רופא לא מצליח לרפות אותו. אתה רק נותן לו אנטיביוטיקה אחת, כפית אחת הוא יורק אותה או שהוא מקיא. אבא היה עובד עצות, הלך דרש וחקר ברופאים, ויום אחד אמרו לו, תשמע, יש איזה רופא, בטוח שהוא יצליח לרפות את הבן שלך. לך אליו. אבל תשמע, הוא לוקח כסף טוב. אמר, כפרה כסף, אבל הבן יהיה בריא, יהיה בריא. טוב. הלך, קרא לרופא, אמר לו, תשמע, ככה וככה, כמה אחוז זה הצלחה? אומר לו, 100%. בטוח? 100% אמר לזה, אמרתי לך. ואם לא, אני מחזיר לך את הכסף. טוב, אבל יש לי בעיה. מה? הילד שלי לא יכול לקבל תרופות. אם תתן לו כפית אחת אנטיביוטיקה, הוא יורק אותה. אמר לו, בסדר, אני יכול להתמודד עם זה. מה אתה אומר? מתי אתה בא? מתי יש תביא כסף? אני עכשיו מביא כסף, בוא, בבקשה, אני מוכן לבוא. הרופא מגיע, הביא איתו את הנער שלו, הנער שעוזר לו, הביא איתו את התיק שלו, עם הניירת, מעמד חום, קשקושים, אוזן, אף, גרון. התחיל לבדוק את הילד, אומר לו, באמת המצב של הילד חמור, אבל אני אתגבר על המחלה. תביא לי את הבלנק שלי של הרופאים, מתחיל לרשום.
עם הכתב קשקושים של הרופאים, ככה, תן לרשום, רושם, תולש, עמוד אחד, שם. עוד, קשקש, מקשקש, תולש, שם. והשני העמודים הוא ממלא, האבא עומד בצד, אומר, הרופא הזה נורמלי? אני אמרתי לו לפני כן, הילד שלי קבית אנטיביוטיקה לא יכול לקחת. הוא כבר מילא שני עמודים והוא לא הפסיק. האבא אומר לרופא, אלו, אתה שכחת מה שדיברנו? אתה אולי יש לך אלצהיימר, אתה שוכח מה שדזה. אמר לו, תנוח דעתך, אני יודע מה שאני עושה. גמר לבלות 3.5 עמודים, אומר לנער שלו, הולך תקנה לי את זה מהבית מרקחת, מהמוכיח שיחיד לי את כל המרקחות האלה. האבא עומד בצד, לא יודע אם לצחוק או לבכות. מחכה, יבוא הנער, מגיע הנער, חוזר ככה, סלם על כתפינו. כל מיני צמחים על פה, סממנים, משהו ככה, צריך מזוודות בשביל לקחת, לא? האבא אומר, הרופא אומר לאבא, תביא לי קרש חיתוך של ירקות. לא, שמע, זה מג'נון נראה לי, מה זה? תביא לי קרש חיתוך, הוא לוקח קרש חיתוך, הרופא מוציא סכין, יושב ליד המיטה של החולה, עם כיסא בשולחן, אומר לו, תביא לי שלוש מהצמחים, שלוש גבעולים מהצמחים האלה, שלוש מהצמחים האלה, לקח לו כמה מרקחות, יושב, ומתחיל לקצוץ את זה דק דק, כמו שקוצצים ירק, כמו שקוצצים כוסברה, התחיל לקצוץ, קוצץ, קוצץ, קוצץ. כשהוא התחיל לקצוץ, אז זה התחיל לעלות ריח, והילד מתחיל להריח את הריח, התחיל להשתעל, משתעל, יורק, מוציא לאחר, ואבא אומר לו, לא, יבין שלי לא יכול, כבר תראה את העיניים שלו נפוחות, כמעט יוצאות לו. והוא ממשיך, ממשיך, ממשיך. והילד משתעל, משתעל. סיים, אמר לו, סיים את הטיפול הזה ככה, זה 3,000 שעה, אומר לאבא, ברוך השם, הבן שלך הצליח להתגבר על המחלה. עוד פעמיים ככה והבן שלך יוצא. אומר לאבא, תגיד לי, מה עשית? אומר לו, תשמע. כשאתה אמרת לי שהבן שלך לא יכול לקחת כפית אנטיביוטיקה, אז אם כבר ידעתי אם יש לי עסק. אז ידעתי שאני לגוף שלו לא יכול להכניס אנטיביוטיקה. אז מה אני צריך לעשות? אני צריך להביא לו אנטיביוטיקה בלי להכניס לו. מה עושים? שיריח. אני לא אתן לו כלום. אז מה בשביל להריח? אז אני לא צריך. אם הוא היה מכניס כפית אנטיביוטיקה, אז הייתי מספיק, הייתי מסתפק באיזה סממן אחד, עושה תרכיז, קח כפית, תבלע. אבל כפית הוא לא יבלע. אם הוא לא יבלע כפית, אז אני צריך להביא הרבה סממנים. ולחתוף אותם, והוא רק יריח, וזה ירפא אותו. זאת אומרת, רבי נשחי, אם הקדוש ברוך הוא, שהוא תקיף, ובעל היכולת, ובעל הכוחות כולם, אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה לטפל בעם ישראל, אז הוא לא צריך להביא להם כל כך הרבה 98 קללות. הוא מביא, השם ישמע, הוא מביא מכה אחת, וזהו. לא יכולים להתמודד איתה. אין תרופה שלא בא להיך נפשי. בשביל מה הקדוש ברוך הוא מביא כל כך הרבה קללות? אתה יודע בשביל מה? לא בשביל שאנחנו באמת נקבל אותם. בשביל שרק אנחנו נריח אותם, ואז כבר לפחד, וזהו, אנחנו מבריאים. עכשיו אומר רבי נשחי, אם כשהיינו עולים לתורה בפרשת בחוקותיי, אז היינו עושים גם העולה ורוחיה, גם העולה, גם העולה, גם העולה. כל שלושה פסוקים עושים עצירה, אז לא היינו מתנגשים. שלושה פסוקים, זהו, יאללה, ברוך אתה השם, השם נתן לנו תורתו, תורת אמת, חכם עולם הטעם בתוכם. זהו, נגמר הכללות. עוד שלושה פסוקים, לא גמרנו, טוב. רק שלושה פסוקים, שלום, יש עוד איזה. לא, תקרא שלוש, ככה, שלושה עמודים ברצף, טח, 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 בלי הפסקה. אז אנשים יפחדו, ואז הם יריחו, ברגע שתריח, אז לא תצטרך אפילו קללה אחת משם. ובאמת, זה מדוקדק מהלשון של רש"י. מיד בפרשת ניצבים, אז רש"י אומר, כיוון ששמעו ישראל 98 קללות, הוריקו פניהם. אמרו, מי יכול לעמוד בזה? אמר להם, התחיל משה לפייסם בדברים. מה קרה? עוד לא קיבלו אפילו קללה אחת. אבל הם רק שמעו, הם כבר קיבלו ירקון בפנים. כבר הפנים שלהם הצטמקו. כבר ירד להם התיאבון. אמר להם, משה, אז מצוין. זה כבר טוב. אם שמעתם ופחדתם, מצוין, השגנו את המטרה, אז לא צריך לתת לכם אפילו מכה אחת. אז כשהתורה אומרת לפעמים, פנחס, אנחנו חוזרים לשאלה שלך. כשהתורה לפעמים אומרת בלשון דמהם בם, מות יומת, אם התורה הייתה כותבת ככה בלשון עדינה, שמי שמחלל שבת,
אז יעשו לו טיול, ויעלו אותו לאיזה בית הסקילה שהיה גבוה קומה שנייה, ויתנו לו כוס יין גם כן לשתות, אז הוא היה כבר עושה חשבון, ואולי שווה לחלל שבת בשביל לקבל כוס יין, עושים טיול בחינם, נותנים לו איזה כדור, איזה סם כזה, שהוא יסבב אותו. לא, אתה לא צריך להגיד לך, שמע, מי שמחלל שבת, הוא מות יומת, אין מחלות. תפחד. לא תחלל שבת. לא, תפחד, אז לא תחלל שבת, אז השגנו את המטרה. כי התורה לא מחפשת להעניש. התורה רוצה שאדם לא יעבור את העבירה ולא יקבל את העונש. אז לפעמים יש עניין... להרתיע. להרתיע. תגיד לאדם, שמע, אם אתה עובר את העבירה הזאת, שלילת רישיון, במקור, כנס וזה, אדם יפחד. אז הוא לא יעשה את העבירה. אבל אם אתה תגיד, כן, שמע, אם אתה זה, אנחנו נבדוק, אנחנו נלך. אתה תבדוק, אני כבר אדבר 10 פעמים בטלפון, ואני אעבור 10 פעמים אדום. אבל כל המקומות שאמרו, למשל, בגמרא, למשל, איך פרשים את זה, למה במסכת בבא מציעא אומרים, למה כתוב רק יומת, אם תסקול אותו, הוא לא ימות, תסקול אותו עוד פעם. וככה, מה... יש דרשות, אני לא אומר שכל עוד פעם שכתוב, זה רק בשביל הסיבה שאמרתי. לא אומר שזה טעם אחד צריך הכל לכל, יש הרבה מקומות. בכל מקום יש טעם, אבל זה טעם שצריך לדעת. התורה כותבת לפעמים בלשון נוקבת, בלשון ככה קשה, כדי שתדע. אם לא תדע, אז לא תקבל עונש. אז אדם יגיד, לא אמרו לי, לא, לא יתרו בי. אז עד רבה, יש מצווה להתרות, כדי שלא יעבור. שואלת הגמרא, וכל היכה, וכי הדד אין הוא... משתעה בלשון כבוד, מה, וכי בכל מקום, וכי בכל מקום שזה אותו הדבר, אותו מספר אותיות, אז התורה מדברת בלשון כבוד, והרוכבת ויושבת, וכי הדד אינין הוא, רוכבת כמה אותיות? 5. יושבת כמה אותיות? 5. אז למה התורה אמרה רוכבת? וכמה רוכבת? אבל התורה אמרה שביעטותה, הגמרא אומרת שהסיבה שצריך לשנות זה רק במקום שאנחנו לא מעריכים בלשון, אבל במקום שיש עריכות, אז עדיף לכתוב בלשון קצרה ולכתוב אותה אפילו שזה יהיה רוכבת. אבל כאן רוכבת זה 5 אותיות, יושבת זה 5 אותיות, אז אותו דבר, התורה הייתה צריכה לכתוב יושבת. נראית את הגמרא, רחבת כתיב, כתוב שם בליבה. כתוב בליבה, אז זה יותר קצר. אז יש מצווה, יש עניין לכתוב בלשון קצרה. אפשר לכתוב גם יושבת בליבה. מצוין, מי שואל את זה? רש"י. רש"י הקדוש. רש"י שואל. אז רש"י אומר, מצוין שאלת. אז רש"י אומר, הרי אם היה כתוב ישבת, סתם התורה לא תכתוב כתיב חסר. יושבת, כותבים עיבה. נכון, איך כותבים יושבת? עיבה. אם התורה הייתה כותבת בלי וב, אז זאת אומרת שיש לנו סיבה מיוחדת לכתוב בלי וב. כמו שכתוב, ולא תיושב בשער סדום. ויבואו שני המלאכים סדומה בערב, ולא תיושב בשער סדום. עכשיו כתוב יושב, בלי וב. אומר רש"י, ישב כתיב. למה ישב? ללמדך שבאותו יום מינו שופט עליהם. אז זאת אומרת, שכשכתוב כתיב חסר, הוא לא סתם חסר. יש פה איזה משהו. וכאן אין לתורה שום דרשה לדרוש בישבת. אם התורה הייתה כותבת יושבת, הייתה צריכה לכתוב יושבת עם וב. מה תגיד לי, תכתוב בלי וב? בשביל לכתוב בלי וב הזה, בשביל איזה דרשה מיוחדת. אין איזה דרשה לדרוש בישבת. ברוכבת, בלי וב, יש לנו לדרוש שזה בלשון, אפילו שזה בלשון שהיא רוכבת, ולא כותבים רוכבת, כי זה לא לשון כבוד, אבל כיוון שזה יותר קצר, אז כותבים רוכבת. רגע, אבל לכתוב רוכבת בלי וב, היה איזה עניין כאילו של דרשה? שאפילו שרוכבת זה לא לשון כבוד, כי זה לא לשון כבוד להגיד שאישה רוכבת, אבל אף על פי כן, כיוון שזה יותר קצר מיושבת, אז כתבנו רוכבת. אבל ביושבת בלי וב, לא היה לנו משהו לדרוש ביושבת בלי וב.
אין דרשה. לא לומדים. לא לומדים. אה, שאפילו שזה בלשון, שזה לא בלשון כבוד, לכתוב רוכבת לאישה זה לא לשון כבוד. שאישה רוכבת על חמור, לכתוב שאישה רוכבת על גמל, זה לא לשון כבוד. שהיא צריכה ככה לשבת ורגל אחת פה, רגל אחת פה, לא מכובד. ואף על פי כן, כיוון שרוכבת כתוב בלי וב, אז זה יותר קצר, אז עדיף לי להגיד רוכבת, כי לעולם משנה אדם לתלמידו דרך קצרה. ואדם רוצה ללמד את תלמידו, תלמד אותו בדרך קצרה, תשנה לו בקיצור, בקיצור אל העניין. ככה הוא יבין יותר טוב. מה? ממה? מהרוכבת. הרוכבת, בא להגיד, יש לנו עכשיו. אין מציאות של יושבת בלי בה. אם התורה הייתה כותבת, אז היה כתוב. לא כתוב. אנחנו בכל אופן סיכמנו את הסוגיה שאדם, התורה כותבת בלשון נקייה, אבל הרבה פעמים ראינו שגם כן התורה כתבה תמי, היא לא כתבה לא טהור, היא אמרה תמי. אז הכלל שאמרנו שאם אותו מספר אותיות, אם אותו מספר אותיות הלשון נקייה והלשון שאינה נקייה, אז אנחנו נכתוב את הלשון הנקייה. אם מילה, אם יושבת ורוכבת יהיה עין וב, זה חמש אותיות וזה חמש אותיות, אז אנחנו נכתוב עין וב, יושבת, כי זה לשון יותר יפה. אבל אם הלשון אינה נקייה היא יותר קצרה, אז נעדיף את הלשון הזאת, הלא נקייה, כי היא יותר קצרה. זה לא כלל קבוע, אמרנו שיש גם... אז זה לא כלל קבוע, נכון, זה לא...